ואם נעבור לעניין של היהודים, איך הם מרגישים את אלוקים באותו מצב, את הגבורה היהודית, את הגבורה היהודית בכל מקום ובכל מצב. אתן לכם רק מספר דוגמאות ממאות מאות דברים שיש ברשותי. דוגמאות מספר. מספר אדם שהוא היה בצריף של ילדים, נערים צעירים, ופתאום הוא רואה בלילה, כשכולם שכבר שוכבים על הדרגשים מהעץ, כולם שוכבו קומות, ודאי ראיתם תאים במחנות הריכוז, פתאום הוא רואה את השטובנלדה, זאת אומרת ראש הצריף, הולך עם איזה צינור גומי עבה, אז כבר רואים שהוא הולך לתת מכות למישהו. הוא הגיע לאחד הדרגשים ואומר לאחד הילדים, תרד, מהר. הילד יורד, ואוטומטית כבר הוא מתכופף לקבל את המלכות, הוא יודע למה קוראים לו. והגוי הזה מתחיל להכות בכל הכוח עם צינור גומי עבה. ילדים שעמדו בצד, התחילו לספור. אחד, שתיים. הילד לא צועק, הילד לא בוכה. הנער אפילו לא נאנח. וכולם מתפלים. הרוצח הזה ממשיך ומכה, הוא כבר עבר 25 מכות, עבר 30. כשהוא עבר את המספר 40, הוא הפך אותו הצד השני והתחיל לתת לו על הראש, על הבטן, על פנים, על הכל. הילד לא מגיב, לא בוכה, לא נאנח. אחרי 50 מכות עזב אותו, לך חזרה למיטה. הם ניגשו הילדים, ראו אותו כולו מנופח, שאלו אותו למה, למה הרביץ לך, מה היה? הילד ענה בשקט, זה היה כדאי, הבאתי לחבריי כמה סידורי תפילה. הילד השתתק, קם ועלה לדרגש. נו רבותיי, אם הילד היה צועק, סביר שהגוי היה מפסיק להכות אותו. אם הילד היה בוכה, סביר שהיה מפסיק. תראו איזה גבורה. הוא לא רצה לתת לגוי הזה את הענה שהוא שובר אותו. סך הכל ילד בן 14. אז יכול לשאול מישהו איפה היה אלוקים? בנשמה של הילד הזה. תראו לי בעם אחר. הגרמנים תפצו 20,000 קצינים רוסיים. תבחו אותם. יש עדויות. הקצינים הרוסיים בחו, התכננו, יש לי אישה, יש לי ילדים, תרחם עליי, תחוס עליי, תוותר לי. אף יהודי לא אמר את זה. אף יהודי לא התכנן הפעם לפני הגרמנים. אף פעם. אף פעם. יש תמונה מאוד מאוד מפורסמת. של יהודי עטור תפילין שהנאצים יימח שמם מסביבו צוחקים, על ידו רואים על הרצפה שורה ארוכה של ילדים שהומתו, ועוד דקה הם גם לא יתנו כדור בעורף והשכיבו אותו באותה סדרה. התמונה הזאת תלויה בחדרו של קצטניק, והוא כותב כאן, קצטניק, רואים את האדם הזה עם חיוך, עם שלווה, עם שלוות הנפש. אני רואה מהתפילין שלו אור. אני רואה מהפנים שלו אור עצום, אור, אור שאי אפשר לתאר, ככה כותב כאן קצטניק. וזה לא תחת הסמים, זה איך שהוא יושב בחדר שלו, בבית שלו. אני רואה מציאות שהיא לא אנושית, שהיא מלאכית. זו הייתה הגבורה הגדולה. זו הייתה הגבורה העצומה. שיהודים שחיו עם הקדוש ברוך הוא שם, שם בגיא צלמוות,